טיפולים מיופציאליים, אלו בעצם טיפולים שמתייחסים לעברי ההיגוי. אנחנו מתייחסים לשרירים של השפתיים, הלשון, הלחיים, החיך הרך, ומתייחסים לעברי ההיגוי היותר גדולים, הכוונה ללסת ולשפתיים. הטיפולים המיופציאליים עשויים לפתור בעיה של דום נשימה בשינה לחלוטין, והם אפילו עשויים למנוע ממנה בעצם מלקרות. אנחנו מטפלים בטיפולים האלה בשורש הבעיה. אנחנו מונעים בעצם את הקריסה של השרירים, של הרקמות הרכות, של בסיס הלשון ושל החיך הרך, וככה אנחנו מונעים את הבעיה בעצם מלהיווצר. בילדים אנחנו יכולים ממש למנוע את הבעיה מלהתרחש. אנחנו גורמים לגדילה נכונה של הלסת, אנחנו מטפלים בלעיסה, בבליעה, באופן הנשימה, בהרגלים אוראליים לא טובים, כלומר מציצת אצבע, כסיסת ציפורניים, מציצת מוצץ, דברים שאנחנו יודעים שגורמים לשינוי במבנה הפנים, ובהמשך יכולים לגרום לדום נשימה בשינה.